למעלה. אבל חבל, באמת אתם לא תראו, מי שרוצה לראות שערים למעלה, פה קצת קשה לי. ברוך אתה אדוני, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להניח ציון. אני רוצה שתעשה רגע סיבוב שם של התמונה לפחות. תעשה סיבוב אחד. תסתכל אליי סבבה. חיוך. בוא סבא, בוא נראה. לא, יש מניין. אפשר אליי? פנים אליי? סבא. חיוך. אבותיך לתת לך ארץ, לתת לך ארץ זבת חלב ודבש. תלמידה בקודש נורא היום. ויקח מאבני המקום, ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא, ויחלו, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים